ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שבו אני מדברת על חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור, הירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על איך אני התגברתי על הדיכאון והחרדה שאני חוויתי. אז הסרטון הזה הולך להיות ארוך יותר מהרגיל, אבל אני אשתדל לדבר רק על הדברים החשובים. יש עוד דברים בדרך, אבל אולי בסרטון אחר. אז קודם כל, אני אעשה הקדמה ואספר קצת מה אני חוויתי. אצלי התחילו לי התקפי חרדה בשנת 2014. בהתחלה לא ידעתי שזה התקפי חרדה. זה היה מגיע פעם וחשבתי שזה חוסר בברזל, או התייבשות, או נפילות סוכר, ולא הבנתי בכלל שזה התקפי חרדה. ואז עם הזמן זה התחיל להתעצם, והתחלתי לחוות את זה לעתים יותר קרובות, ועשיתי את כל הבדיקות, והכל יצא תקין, וביררתי לגבי זה, והבנתי שאלו הם תסמינים של חרדה. והבנתי שמה שאני חווה זה התקפי חרדה. ובשבילי זה היה שוק, כי הייתי בן אדם מלא בביטחון ומאוד רגוע. היה מאוד קשה להלחיץ אותי, הייתי מאוד אדישה לדברים. היה מאוד קל לעצבן אותי, אבל לא הייתי נלחצת מדברים ומאבדת עשתונות. דווקא להפך, במצבים של לחץ הייתי תמיד יודעת ישר איך להיכנס לעניינים ולתפעל את הדברים. אז התקפי חרדה היה משהו שלא התאים למי שאני. והתקפי חרדה התחילו להגיע פתאום במפגשים חברתיים בעיקר. פתאום באמצע שיחה עם חבר ילדות, או בדרך לבר עם חברה. וכל מיני אירועים חברתיים שעשיתי לפני, ופתאום התחילו לי חרדות תוך כדי. וזה היה משתק אותי. הייתי נכנסת ללופ בתוך עצמי, ומנסה להבין ממה באה לי פתאום החרדה הזו, ואיך אני יוצאת ממנה, ומה עושים, ותחושה של חוסר אונים מטורפת. ואז יום אחד היה לי התקף חרדה עוצמתי, שהוא ממש היה טראומטי, ולא הצלחתי לצאת ממנו, והרגשתי כאילו אני כלואה בתוך התחושה הזו שלא תיגמר לעולם. ואחרי התקף חרדה הזה, המצב התחיל להידרדר יותר. אחרי ההתקף הזה חוויתי את החרדה מהרגע שהתעוררתי בבוקר ועד הרגע שהייתי נרדמת. זה כבר לא היה התקפים, זה היה שם כל הזמן. הרגשתי כל הזמן את התחושה שיש כשמתחילה חרדה. והרגשתי כאילו השיא של החרדה יכול להגיע כל רגע. כאילו אני מחכה לו. וזה הרגיש כאילו אני במין בריחה מהחרדה. אבל אני מרגישה אותה כמו ענן לידי שרודף אחריי, וכל רגע הוא יכול פשוט לתקוף אותי. ואז זה הגיע למצב של ניתוק, שאני מבינה שזו אני וזו המציאות, אבל אני לא מרגישה שזו אני. תחושה כאילו אני בחלום, אבל אני מבינה מבחינה הגיונית שזה כנראה לא חלום. אבל זה מרגיש ממש כאילו אני בחלום. וכשחיפשתי על זה באינטרנט מצאתי שהתופעה הזו נקראת דפרסונליזציה, ואחרי כמה זמן התחלתי גם לחוות דריאליזציה, שזה תחושה של ניתוק מהמציאות. והרגשתי שהמצב מחמיר ויוצא משליטה, ושאין לי יכולת לשנות אותו. ונפגשתי עם כמה מטפלים שניסו לעזור לי, אבל הרגשתי שהם לא מבינים את העוצמה של מה שאני חווה. שיש פער בין מה שקורה לי בפנים, לבין איך שהם מבינים את מה שקורה לי. כי בפנים יש בלגן שלם, וכאוס ומלחמה, אבל כלפי חוץ אני נראית רגיל. ואז זה גם הגיע למצב של דיכאון, כי לא ראיתי שום מצב שאני יכולה לפתור את זה. ולא רציתי לחיות ככה. לא הייתי מסוגלת בכלל לצאת מהבית, לא להיפגש עם חברים, לא לאכול. הרגשתי כל הזמן כאילו אני הולכת למות. ורק רציתי לשים סוף לכל הסבל הנפשי הזה, שכואב יותר מכל כאב פיזי בעולם. והבנתי שאני לא יכולה לחיות ככה. וזה או הכל או כלום.
או שאני מוצאת דרך לצאת מזה, או שאני לא ממשיכה לחיות, כי זה לא חיים. והחלטתי שאני הולכת לעשות הכל כדי למצוא פתרון ולשנות את המצב שלי. וברגע הזה אמרתי לעצמי, שאם אני אמצא פתרון, אז אני אעזור לכל מי שחווה את זה, כי אני מכירה את הסבל הזה מקרוב. הלכתי לכמה טיפולים אצל מטפלים שונים, גם בתחום של ה-NLP וגם בתחום של התטא הילינג, שאלו שתי שיטות שאני למדתי אותן ואני מאוד מאמינה בהן. ובנוסף, בהמלצת אחת המטפלות, נרשמתי ללימודים באוניברסיטה, וכל זה מאוד הקל עליי ועזר לי קצת להתייצב. אבל לא פתר את זה לגמרי. עדיין הייתי חווה מדי פעם התקפי חרדה, אבל יצאתי מהדיכאון והתחושה של הניתוק. ואז אני זוכרת שממש התלבטתי אם להסתפק במצב שהגעתי אליו, או בכל זאת להמשיך לפתור את זה עד הסוף. כלומר, להעלים גם את ההתקפי חרדה האלה. כי ידעתי מה הטריגר שלי, וכל פעם שחשבתי עליו, אז הייתי חווה התקפי חרדה מטורפים. וזה הציק לי. ואז החלטתי לנסוע לסמינר של טוני רובינס בלונדון, שמי שלא מכיר, אז הוא מנטור שמשתמש ב-NLP, והוא המנטור של כל הסלבס בארצות הברית, והוא מאוד מוכר בעולם. וזה סמינר ענק של 4 ימים, 12 שעות כל יום, ומאוד יקר. כי זה כרטיסי טיסה, מלון והכרטיס לסמינר עצמו, והחלטתי לנסוע לשם עם מטרה מאוד ברורה. לפתור את התקפי החרדה. וזה סמינר ענק עם 13,000 איש, עם אנרגיות מטורפות, וזו הייתה חוויה מעצימה. למדתי להכיר את עצמי יותר טוב, ולפתח את עצמי ואת מי שאני, ולחזק את עצמי. ואני זוכרת שהרגשתי כאילו פתרתי את החרדות, ושהחרדות האלה כבר לא מפחידות אותי. ואני זוכרת שלילה אחד ירדתי עם המחשב ללובי של המלון, וכתבתי טקסט על כל החרדות ועל התקופה הקשה הזו של החרדה והדיכאון, שכמעט הרסו אותי לגמרי. וקראתי לטקסט מעגל ההרס, ועד היום הטקסט הזה נמצא על השולחן עבודה שלי, על המחשב, ולא נכנסתי אליו מאז. אבל למרות שהסמינר של טוני רובינס מאוד עזר לי, והרגשתי שפתרתי את זה, פתאום בסוף היום השלישי של הסמינר, טוני סיפר איזה סיפור, והוא אמר משהו שהיה קשור בטריגר שלי, של החרדות. ואני הרגשתי שמתחיל להתקף חרדה, אבל הצלחתי לצאת מזה, ושאלתי את עצמי, מה אני רוצה לעשות עם זה? והחלטתי שאני לא מוותרת, ובאתי לפתור את זה, אז אני אמצא דרך. מצידי לרוץ אל טוני לבמה ולצעוק לו שיפתור לי את זה עכשיו. אז יצאתי החוצה והיה שם דוכן של הישראלים, וניגשתי אל אחת הישראליות שהייתה פנויה, ואמרתי לה שאני רוצה לדבר עם טוני או עם מישהו מהעוזרים שלו, ובאתי נחושה, כאילו אני מבקשת את המנהל, ואותו בחורה שאלה אותי מה קרה, וסיפרתי לה בקצרה על החרדות, והיא אמרה לי שהיא מטפלת ב-NLP, והציעה שאני אלך הצידה למקום שקט, ושהיא תעשה לי טיפול. אז הלכתי איתה הצידה, והיא עשתה לי טיפול, שבו היא אומרת לי להסתכל על האצבע שלה, בזמן שהיא מזיזה אותה, וזה ארך בדיוק 5 דקות. ובסוף באמת חשבתי על הטריגר שלי, אבל כבר לא חוויתי חרדה. ואני זוכרת את הדמעות שהיו לי בעיניים, שהרגשתי שזהו, נפטרתי מזה. ואני בעצמי מטפלת ב-NLP, ואני יודעת בדיוק מה היא עשתה. והטיפול שלה לא היה עוזר אם לא הייתי עוברת את כל מה שעברתי לפני. כי הייתי בטיפולים של NLP, אבל הסיבה שהם לא עזרו לי לפתור את זה, זה כי היה חסר את העבודה העצמית שעשיתי לבד, והעבודה שעשיתי בטיפולים של התטא הילינג, ומה שעברתי בסמינר. ואחרי הטיפול שלה הרגשתי שבאמת פתרתי את הטריגר שלי.
אבל לחץ וחרדה אלה תחושות טבעיות שאנחנו חווים בחיים שלנו, כשקורים דברים שמצדיקים את התחושות האלה. אבל מי שחווה התקפי חרדה, בעיקר התקפי חרדה מאוד חזקים וטראומטיים, אז גם התקפי חרדה מוצדקים יכולים לצאת מפרופורציה ולהחזיר אותנו אחורה. כי מי שסבל מהפרעת חרדה, תחושת החרדה הופכת להיות הפחד שלו. כי הוא יודע מה היא יכולה לגרום. ולכן ברגע שנכנסתי לתקופה מאוד לחוצה, חוויתי רגרסיה ופתאום חזרו החרדות. כבר לא היה את הטריגר של הפעם הקודמת, אלא היה את הפחד שאני אחזור שוב למצב שהייתי בו. ואז החלטתי ללכת לטיפול דינמי, שבתוכו גם שילבנו דברים מטיפולי CBT, ובנוסף הלכתי למטפלת ב-EMDR, וגם חזרתי לטיפולים בתטא הילינג וב-NLP, ועם כל זה שילבתי עבודה עצמית מאוד אינטנסיבית והצלחתי לצאת מזה. וחרדה זו תחושה טבעית שחווינו עוד לפני שהתחלנו לסבול מהפרעת חרדה. פשוט ייחסנו לה חשיבות אחרת. והיום כשאנחנו חווים את תחושת החרדה הזו, היא יכולה להתעצם כי היא יכולה להזכיר לנו דברים מאוד כואבים שאנחנו מפחדים לחוות שוב. וזה מה שיכול להשאיר אותנו בלופ. וכדי לשבור את הלופ הזה, אנחנו צריכים גם לתקוף את הטריגר שהוביל להתקפי חרדה, גם לתקוף את הפחד מהתקפי חרדה, בעזרת כלים שאנחנו יודעים שיעזרו לנו להתמודד עם החרדה, וגם לעבור תהליך עם עצמנו ולחזק את עצמנו. כי החוויה של החרדה יכולה לערער אותנו, ואנחנו צריכים רגע עם עצמנו לעכל את הדבר הזה שנפל עלינו, ואולי לחשב מסלול מחדש. אני ממש מקווה שהסרטון הזה יעזור לכמה שיותר אנשים להבין שלא משנה כמה קשה המצב שלכם, הוא יכול להשתנות. ואם אני הצלחתי לצאת מהמצב שהייתי בו, אז גם אתם יכולים. ובעקבות כל מה שעברתי, חוויתי ולמדתי, פיתחתי שיטה איך לצאת מהמצב הזה. ואתם יכולים לקרוא עוד פרטים לגבי זה באתר האינטרנט שלי, שהוספתי למטה. ואם יש לכם שאלות שאתם רוצים לשאול אותי, אם אתם רוצים להתייעץ או לשתף, אתם יכולים להשאיר תגובה או לפנות אליי דרך האתר, יש שם כמה דרכים ליצירת קשר. אני אשמח לדבר איתכם ולעזור לכם במה שאני יכולה. אז, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון